אתם שוקלים פתרון לניהול קבצי הסולidworks שלכם במשך שנים, אבל לא ידעתם איפה להתחיל? ההשקעה בחומרה יקרה, ההטמעות דורשות משאבים, ובסופו של דבר, יש לכם באמת זמן לזה? בואו נראה איך אריק והצוות שלו התגברו על החסמים האלו, עם Collaborative Designer עבור SolidWorks בפלטפורמת 3D Experience. עם פלטפורמת 3D Experience יש התעסקות מינימלית בהגדרות המערכת, כך שבתוך דקות אריק יכול להתחיל לעבוד בבטחה ולשמור את הקבצים שלו ישירות לענן מה-SolidWorks. התקיות, Bookmarks, מספקות לו דרך מוכרת לארגן ולבנות את התכנון שלו. עם שמירה פשוטה, כל תכנון מאובטח והמאפיינים מעודכנים. ועם ניהול חיי מוצר מובנים, הוא יכול לשלוט בהרשאות גישה לקבצים, פשוט על ידי עדכון הסטטוס שלהם. מבלי לרכוש שרת אחד, הצוות של אריק יכול כעת לגשת לקבצים שלו מכל מקום באמצעות דפדפן האינטרנט. פיט הוא מנהל המוצר ולא משתמש SolidWorks. כאשר הוא נפגש עם היצרן שלו על מנת לבדוק את מבנה המוצר, יש לו גישה ישירה לכל המוצרים המשוחררים של אריק. באמצעות תגים וסינונים מתקדמים, הוא יכול לראות במהירות את הקבצים שעוברים לייצור ואת אלו שאפשר לרכוש. כאשר הספק של פיט נותן פידבק שיכול לשפר את התכנון, פיט יכול לתעד את הרעיון באמצעות ה-3D Markups, סימונים תלת-ממדיים. הוא יכול לסרטט קווים אדומים על הדגם, שעוזרים להבין שהתושבת התחתונה יכולה לתמוך ישירות בבוכנה, ובכך להפחית את מספר החלקים ולחזק את התכנון הכללי. כדי לקבל את המשוב של אריק, פיט נהג לשלוח מיילים עם הערות כלליות וקבצים מצורפים. כעת הוא יכול פשוט ליצור משימה, להעביר אותה לאריק ולגרור אליה את ההערות וההרכבה, כך שכל תהליך התכן, המשוב ושיתוף הפעולה עובד חלק וללא בעיה. בחזרה למשרד, אריק יכול לגשת למשימה שהוגדרה לו ישירות מה-SolidWorks. הוא מעדכן את הסטטוס. הוא פותח את ההרכבה באמצעות גרירה פשוטה. ההרכבה נפתחת באופן מקומי, על מנת להבטיח ביצועים אופטימליים. פתיחת הסימונים בטאסקפן מאפשרת לאריק רפרנס נוח לשינויים שהוא צריך לבצע. אריק היה באופן מסורתי מבזבז זמן רב לתת שמות חדשים ולהחליף קבצים על מנת לתעד את הרוויזיה החדשה. אבל כעת הוא פשוט מעלה את הרוויזיה בהרכבה, והקבצים הנדרשים והרפרנסים מעודכנים עבורו. הוא משנה את הגיאומטריה כפי שפיט ביקש, ובאמצעות החיפוש המובנה הוא מוצא בדיוק את החלק המתאים לסיום המשימה. לאחר שביצע את השינויים, אריק מעדכן את סטטוס התכן ומסיים את המשימה לחלוטין. עם Collaborative Designer עבור SolidWorks בפלטפורמת ה-3D Experience, ניהול ושיתוף קבצי ה-SolidWorks שלנו מעולם לא היה קל יותר. וככל שצרכי החברה שלנו גדלים, 3D Experience Works תמשיך לעזור לנו להתגבר על מכשולים באמצעות ניהול שינויים מקושר, ניהול פרויקטים וניהול שחרור לייצור. אז על אלו אתגרים לשיתוף פעולה בעולם התכן אתם תתגברו עם 3D Experience Works.